שלום לכולם, אני מתן, שם פפו של המוצב אחרי כל הגזרה כאן. זה סיפור שרק המציאות המזרח תיכונית המסוכסכת יכולה להמציא. קבר אחד, שתי דתות, גבול משותף, גבול מסוכן. הגדר הזאת זה גדר מערכת, אם ייגעו בה זה פשוט יפעיל כל מיני אינדיקציות וזה יקפיץ כוחות, אז אל תיגעו בגדר. בגלל שאתם כמות גדולה של אנשים, סיכוי גבוהה מאוד שזה יגרור הסתובבות של אנשים מהצד השני. זה אומר, זה יכול להיות חיזבאללה וזה יכול להיות פעילי יום גם. אז לא לצעוק לעברם, לא לדבר אליהם, לא לעשות שום דבר, ומקווה שתהנו מהביקור. חשוב להגיד, הדבר הזה הוא בכלל, בכלל לא מובן מאליו. הצבא לא מאשר פה כניסות, נכון? אין פה כניסות. בפסגת הר שצופה מצד אחד לחרמון ומנגד אל מוצב הבופור, שוכן מוצב שככל שמתקרבים אליו מבינים שמדובר במבצר עצום, עשוי טונות בטון. בין המוצב לגדר הגבול מפרידים מטרים בודדים, ביניהם שוכן קברו של הרב אשי, מגדולי האמוראים שפעל עד תחילת המאה החמישית. רב אשי ורבינה היו חותמי התלמוד הבבלי, לקחו את כל הדיונים שהתקיימו בבתי המדרש בבבל, זיקקו מה הכי נכון מביניהם, ואת כל הדברים האלה הכניסו לגמרות שאנחנו מכירים. זכות להיות פה, ממש. למה? כמה אתה מרגש? אחי. מה אחי? ארץ החיים, אז אני מרגישה פה בחיים. לא ברור כיצד הגיע לכאן הרב אשי, דבר אחד בטוח. מי שתמון כאן, קדוש לא רק בעבורנו. חיזבאללה אומרים, זה שייך ובית שלנו, זה לא רב אשי שלכם. מה הפתרון? חולקים. הגבול יעבור ממש על אמצע הקבר. כל עוד צהל ישב בלבנון, המתפללים הגיעו לכאן בלי כל קושי. לאחר שצהל נסוג בשנת 2000, החליט האום שאם המקום חשוב גם לישראלים וגם ללבנונים, אז נלך על פתרון יצירתי. הגבול יחצה באופן אבסורדי את הקבר הקטן לשניים, שיהיה לכולם. מאז נאסרה על ישראלים העלייה למקום הקדוש. נוכחות אנשי חיזבאללה בטווח קרוב כל כך מונעת את הביקור באתר. לאחר מלחמת לבנון השנייה הקים יוניפיל בסיס, במקום שבו עמדה עד 2006 עמדת חיזבאללה שהשקיפה אל יישובי הגליל. ביום שישי קיבלו כ-150 איש, בהם אנחנו, אישור מיוחד לעלות למקום בליווי צמוד של חיילי צהל. עד כמה זה מסובך לארגן טיול כזה לפה? זה צריך דבר שלא להיות משוגע לעניין, לדעת לאיפה להביא את עם ישראל, לדעת למצוא את הקצין שיש לו נאמנות לתנך, לארכיאולוגיה ולהיסטוריה. כמה זה מרגש להיות פה ושהמילים האלה פתאום מקבלות איזשהו תוקף. אני נרגשת מאוד. הריגוש הוא בתוך העצמות. מה יש לומר, מתרגשים מכל שנייה שנמצאים פה. ורואים שהמקום מובטח גם מלמעלה וגם מלמטה. ממש מתחתנו כפרים ששמותיהם כיכבו בימי רצועת הביטחון. חולה, מרקה, בטייבה ועוד שמות שרובנו שכחנו ברבות השנים, אבל הם עדיין מעוזי חיזבאללה. אנשי חיזבאללה שפוקדים את המקום דרך קבע דווקא לא נראו כאן בעת שהייתנו. אנשי הכוח הנפאלי של האום עסקו בניקיונות לשבת ובביצור המוצב. אפילו צלבי הקרס על המקדש הקטן שהקימו בתוך הבסיס לא הצליחו להרגיז כאן אף אחד. הכל כנראה רגוע, הכי רחוק שאפשר מרוחות מלחמה. הרוחות היחידות היו אלה של השרקיה שהעיפה את כל הצפון בסוף השבוע. האם נוכל לשוב לכאן בעתיד? כמו כל דבר במציאות הנפיצה כאן, הפרק הבא ממש לא ידוע.